ועכשיו לפרויקט גיוס המונים יוצא דופן. שלמה כהן עבר ניתוח להסרת גידול בגזע המוח שממנו לא הצליח להתאושש ונותר משותק בחלק מגופו. מצבה של המשפחה הידרדר כלכלית ואשתו טלי החליטה לנסות ולגייס כסף מהציבור כדי לנסות ולחזור לחיים. שלום טלי. שלום. אני מניחה שלא פשוט לך לבקש את עזרת הציבור. כמה כסף אתם מנסים לגייס היום? למען האמת, בהתחלה אנחנו רשמנו סכום שהוא קצת גבוה לדעבוני, ואני באופן אישי החלטתי להוריד את הסכום, כי ברגע שאם אני אצליח לגייס אותו, משם אני אמשיך פשוט לבד, אני אצליח. כן, ככה בואי תספרי לנו, כל החיים שלכם קרסו בשמונת החודשים האחרונים, מה בדיוק קרה? כן, לפני כשמונה וחצי חודשים כבר הבעל שלי היקר מומי הושפז פה בתל השומר על מנת לעבור ניתוח להסרת גידול בגזע המוח. ניתוח לא פשוט, ניתוח מאוד קשה, הוא היה במקום מאוד מאוד מורכב. הניתוח, במהלך הניתוח חווינו דרמה מאוד מאוד קשה, שאני באופן אישי נראה לי שנשארתי שם במקום ההוא, ומאז אני רק מתפקדת ועושה את כל מה שצריך. מומי לא התעורר מהניתוח, ואחרי כל מיני ניסיונות להעיר אותו, ביקשתי להיכנס, כי בתוך תוכי ידעתי שאם מומי יחוש, אם מומי ישמע את הקול שלי או אם מומי יחוש את החום גוף שלי, ידעתי שהוא יגיב בצורה זו או אחרת. כן, ומאז מבחינה פיננסית כמובן, לא הצלחתם להתאושש בעצם, לקום על הרגליים. החנות שלנו, פוטו דיגיטלי בביג יוקנעם, הייתה סגורה במשך כשבעה חודשים. וכשחנות סגורה שבעה חודשים וההכנסות מפסיקות וההוצאות ממשיכות, אז נכון שיש המון אנשים שאומרים והם צודקים שיש לנו הכנסות גבוהות, שמומי יש לו משכורת ומומי יש לו את זה ואת זה, זה נכון. אבל כל ההכנסות האלה הם להתחייבויות שהיו לפני הניתוח. לא חשבנו שנשאר כחמישה חודשים בבית חולים ועוד חודשיים בבית עד שהצלחתי להשיג עובד זר. וזה מה שהביא אותנו בעצם לבור הזה שנפער, בור מאוד מאוד עצום, בור קשה. כן, אין לי ספק שכל מי שרואה אותנו ישמח לעזור לכם. טלי כהן, אני ממש מאחלת לכם שתצליחו לגייס את הסכום הזה. תודה רבה לכם. תודה לכם ותודה לכולם.